מישן אדיטור ב-DCS, הפעם מדינות וקואליציה. במסך הראשי של ה-DCS נפתח מישן אדיטור, נפתח לנו את החלון הזה. אם נרצה לפתוח משימה קיימת עושים Open Mission, יש לנו פה רשימה. אנחנו כרגע יוצרים משימה חדשה, נחץ על Create New Mission ונפתח לאור חלון הזה. זה בעצם החלון שנגדיר את הקואליציה הכחולה או האדומה או הקואליציה הליטרלית. יש לנו פה פריסט של הקואליציות לפי מודרן, לפי מלחמת העולם השנייה או קוסטום, מה שהגדרנו או שמוגדר דיפולט. מצד שמאל נוכל להגדיר את הפאק שבו נשתמש. למטה, אם אנחנו רוצים לאפס את הקואליציות, זה יקפיץ את כל המדינות לאמצע, לניטרלי. נגיד נרצה לבחור מדינה, נכניס אותה לקואליציה, אז נגיד אוסטרליה, זה נשים אותה כחול, אז נחץ פה, על החץ הזה, ואז הוא בכחול. ארגנטינה אדומה, אז נחץ פה על האדום הזה, ואז יהיה באדום. נגיד עשינו קואליציה, אני רוצה לשמור אותה, נעשה פה סייב, וזה יישמר בפריסט של הקוסטום. סייב. עכשיו שנעבור לקוסטום הקודם, מודרן, ונחזור לקוסטום, נוכל לראות שזה נשמר. רק שסיימנו, נעשה אוקיי, וזה יפתח לנו את המפה המסוימת עם הקואליציות שהגדרנו.